זכינו להגיע לפרשת וירא. זו פרשה של העקדה, שאברהם אולי לא מבין מה קורה, אין לו אבל שום ספק שהכל מאהבה. לכן וישכם אברהם בבוקר, הוא גם מלא אהבה ליצחק, והלכו שניהם יחדיו. גם יצחק מלא ביטחון באברהם, למרות שהכל לא ברור. מה קורה פה? אין ספק שזה מאהבה. איך? הקדוש ברוך הוא יודע. ובאמת, הקדוש ברוך הוא משיב אהבה לאברהם, ובעקבות העקדה אומר לו, בי נשבעתי. אפשר בכלל לתפוס את המילים האלה. אלוקים נשבע, לא בספר תורה, שזה הכי חזק, מה שאנחנו מכירים, בעצמו. אלוקים נשבע בעצמו. כי ברך ברכך, וארבע הרבה את זרעך, ככוכבי השמיים, ככל שער שפת הים, וירש זרעך את שער אויביו, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. מה שצהר מנצח היום, ניצחון פלאי, רדפו מכם 50,000, אנחנו רואים את זה כבר למעלה מ-72 שנה. זה מהברכה הזאת. מבהירה שרחה את שער ישראל, הכלכלה של ישראל עולה, כי ברך אברכך. זה שישראל זה המקום היחידי בעולם, שגם כלכלה טובה וגם ריבוי טבעי, מפה. כי ברך אברכך, והרבה את זרעך. אין דבר כזה בגלובוס. אין מדינה שגם כלכלה חזקה וגם ריבוי טבעי כזה גדול. ישראל היא המדינה היחידה בעולם שהריבוי הטבעי הולך וצומח. הנה, מפה. מפה. אלוקים נשבע בעצמו. מי יפר? מי יפר? אבל הכי חשוב לזכור שהברכה לא נשארה רק אצל אברהם. והתברכו בזרעך. מי זה? אתם. כולנו. אפילו אני. התברכו בזרעך כל גויי הארץ. זה השליחות שלנו. בטוח אנחנו עושים אותה. בטוח נעשה אותו יותר טוב. אמן ואמן.